יד בנימין, משה בנדק, נחטף לפנות בוקר בברזיל, הוא שוחרר, שלמה טוב, הקונסוליה, כולם היו מעורבים בעניין הזה. אנחנו רוצים לבדוק מה קרה שם בדיוק, זה הסיפור הזה הוא מעניין, בכל זאת. איש ישראלי, איש עסקים ישראלי בברזיל, נחטף, שוחרר. בואו נראה מה הולך. שי רייבנר הוא ראש המועצה האזורית נחל סורק. ואביאל אברהם הוא הקונסול בסאו פאולו. רבותיי, בוקר טוב. בוקר טוב ובוקר טוב לכל הצופים. בוקר טוב, אטילה. בשל המרחק אנחנו קופצים לסאו פאולו קודם, בכל זאת אתם קרובים לאירוע. מה בדיוק קרה עם מר בנדק? האם הוא נכתב בשביל כסף, כמו שקורה לא פעם בברזיל? אז נכון, אטילה. הסיפור בסיומו, אנחנו מבינים שהוא באמת נכתב בשביל כסף. אבל אם תשאל לי כמה דברים בהתחלה, קיבלנו ביום שישי לפנות בוקר, 5 בבוקר, קיבלנו דיווח על חשד מהמחלקה הקונסולרית לישראלים בחו"ל. קיבלנו דיווח מחדר המצב על מקרה חשד לחטיפה של ישראלי בסאו פאולו. הנציגות מיד רכזה מאמץ, וב-6 בבוקר כבר היינו כל הנציגות על הרגליים, והתחלנו לפעול בכמה ריכוזי מאמצים, בשתף עם כל גורמי הקהילה, קונסוליה והגופים שאיתם אנחנו בקשר כאן, על מנת להבין מה המצב ולטפל באירוע כמו שאנחנו מכירים. הסיפור בסופו, כמו שאתם כולם יודעים, הסתיים בטוב, אבל המהירות שבה הנציגות טיפלה ביחד עם חדר המצב, היא הייתה באמת דברים שאנחנו, לא כל האזרחים מודעים לה. התיאום שעשינו מול כל הגופים, כולל ביחד עם הקונסול הכללי כאן בסאו פאולו, רפי אדרייך, מסמך המשטרה, משה טורג'מן, וכל גופי הביטחון נקרא להם כאן בסאו פאולו, ביחד פעלנו עם המשפחה, עם הקהילה היהודית, על מנת לאתר אותו ולהביא בסוף כמובן לשחרורו. תגיד, כמה זה עלה? בוא רגע שנייה, אדוני הקונסול, תן לי שנייה לשאול אותך שאלה. הרי זה בלתי נתפס, צריך להבין את זה. הקלות הבלתי נסבלת שבה האדם נחטף, והסחר, והכסף שדורשים, והכופר, האם זה נגמר בסופו של דבר בשווי ערך של 4,000 שקל? זה הסכום שתמועתו הוא שוחרר בסופו של דבר? היו כמה דיווחים שגם אנחנו מסאו פאולו עקבנו, וחששנו מאוד מאיך שהתקשורת לקחה את הסיפור הזה, וכל הזמן ניסינו, משרד החוץ, עם כל הקשרים והיכולות שלנו, ניסינו כל הזמן להרגיע את המצב ולא לתת לחוטפים תחושה שמדובר בבן אדם מאוד כבד. הסיפור לא נגמר ב-4,000 שקלים. אנחנו יודעים להגיד שהסיפור היה בכמה מוקדים ברחבי העולם, כולל מיאמי. החוטפים באמצעות הטלפון של הישראלי ניסו להגיע לכמה שיותר קרובי משפחה ולבקש כסף. אחד מקרובי המשפחה שפנה אלינו, הוא יושב במיאמי, ומספר לנו שבכמה מקרים ביקשו ממנו החוטפים כמה סכומי כסף שהגיעו ל-30,000 ריאל. זאת אומרת, בדיווח של 4,000 שקלים, מתייחס בעצם רק לחלק קטן של כסף שהועבר. טוב, הבנתי. אז יותר מ-4,000. חכה איתנו, אדוני הקונסול, תודה. שי רבנר, ראש המועצה, ספר לנו על האיש. כן, קודם כל משה בנדק הוא יהודי יקר מקהילת יד בנימין במועצה האזורית נחל סורק, אדם צנוע מאוד, מאוד מאוד מחובר בקהילה שלנו. מתעסק בשוק עתיקים, יבואן עתיקים גדול לברזיל דווקא, אבל עושה כל מיני דברים, אבל איש מאוד צנוע, מאוד זהיר, גם לא מוחצן, בדיוק פחד תמיד מהדברים האלה. פחד? כן, זה היה, זה היה, זה היה ב... אפילו תמונה שלו, אני לא בטוח שתצליחו למצוא. זה היה ברשימה שלו? ממה לחשוש? זאת אומרת... כן, הוא... משה על הקו של ברזיל מבחינת עבודתו בערך שבועיים בחודשיים, כל חודשיים הוא נוסע לשבוע שבועיים, בקיץ קצת יותר. הוא רואה את עצמו גר בארץ, המשפחה שלו כולם פה. בקיץ נוסעים קצת יותר, כל המשפחה שיש חופש מבתי הספר.
כן, הוא מאוד חושש, אכן הוא גם עלה לארץ, הוא שם מאוד מאוד ניזהר, הוא גר במקום מאוד ספציפי, הוא לא מסתובב במקומות שלא אמורים להסתובב בהם. הוא מכיר את זה, ברזילאי בתרבותו, הוא מכיר את המקום, ולא פעם יהיה לי גם שיחות על הדברים האלה. כן, אנחנו... וואלה, עד כדי כך, כלומר, הוא היה מאובטח, היה לו... היו לו מאבטחים פרטיים אולי, או ש... יש לו, תראה, הוא עצמו לא מסתובב עם מאבטחים פרטיים, הוא גר באזור שהוא יחסית מאובטח, אבל הוא עצמו הוא מאוד נזהר, הוא נוסע מהעבודה הביתה וכדומה, מסתובב באזורים מאוד ספציפיים, הוא לא מסתובב סתם באזורים מפוקפקים בברזיל, וגם כל החטיפה הייתה בפקק תנועה, שהוא בעצם עמד מהמחסן של החברה שלו, בדרך הביתה שהוא קבע עם הבת שלו לארוחת ערב. זה פשוט מדהים, אנחנו מדברים פה על, על זילות בלתי נתפסת של חיי אדם. נכון, זה גם מה שעזר פה בתהליך עצמו. משה הוא בחור פיקח, ברגע שתפסו אותו, גם שקיבלנו סרטון של החטיפה שלו, ששלחו סרטון שלו, על מנת לבקש כסף, הוא דיבר בצורה שונה שמאוד עזרה למשפחה גם להבין ישר, שהם לא הבינו את מי הם תפסו. הוא העמיד את עצמו כאדם ממוצע רגיל שעובד בחברה שהיא בעצם בבעלותו. בברזיל היום מאוד מקובל לחטוף, הקונסול לא יוכל לפרט על זה יותר ממני, אבל זה מה שהוא הסביר לי משה לאחר שהוא שוחרר. מאוד מקובל היום לחטוף אנשים עם הטלפון הסלולרי שלהם, מתוך מגמה שכמו שלנו יש ביט ופייבוקס, אז יש את התוכנות האלה גם בברזיל, תוכנות אחרות, וברגע שחוטפים אדם עם הטלפון הסלולרי, ניתן בזמן יחסית מאוד קצר להוציא ממנו הרבה סכומים, כולל אפילו לקחת הלוואות וכדומה, ואחרי זה משחררים אותו. לא יאמן. במקרה של משה, בטלפון הסלולרי שלו לא היה הרבה מדי מה לקחת, ולמעשה ניסו בכל דרך, גם מול משפחה וכל מיני אנשי קשר שהיה לו, ואפילו גם אותו באיומים, על מנת שינסה לחלץ כסף. הוא דיבר בשפה נמוכה יחסית ממה שהוא רגיל, וזה עזר במסע ומתן. כמו שאמר הקונסול, היה פה באמת עבודה מאוד משמעותית, על מנת שגופי התקשורת יוציאו כמה שפחות מידע, לנו חשש מאוד מאוד גדול שהדבר הזה יגרום לחוטפים להבין במי מדובר. זה בסוף חוטפים שזה המקצוע שלהם, צריך להבין. משה הסביר לי ששמרו עליו נערים פחות מגיל 18, כדי שאם תופסים אותם, העונש הוא הרבה יותר מופחת, אבל לא היה יאמן. שם אנשי מקצוע. מקצוענים, מקצוענים. היא של מסע ומתן, מקצוענים, זה העבודה שלהם. טוב. הקונסול אברהם, רק משפט אחד, הקונסול, אני רוצה לשאול אותך, אתם מזהירים אנשי עסקים שמגיעים לברזיל? אתם נותנים להם הנחיות כיצד להתמודד עם האיום האמיתי הזה? אתם מכינים אותם? תראה, באתר של משרד החוץ אנחנו מפרסמים כל הזמן הודעות על מקומות שבהם יש מה שנקרא ליקות זהירות יתרה, וכל הזמן ליצור קשר עם הקונסוליה ולדווח על מקרים או חשדות שיש. עכשיו חשוב להגיד, אני פגשתי את משה מיד, חיכיתי לו ביחד עם המשפחה, כשהוא הובל על ידי השוטרים. מי שטיפל באירוע זה באמת היחידה המשטרתית, זה היחידה לנעדרים וחטופים בתיאום מלא איתנו, לכל אורך הדרך. הם טיפלו באירוע בשטח, אבל מה שחשוב להדגיש כאן זה באמת העבודה הזאת של הצוות שלנו. אנחנו פה כל הזמן, היתרונות שלנו זה בפריסה, שאנחנו נמצאים בכל מקום בעולם, ומאפשרים באמצעות הקשרים והרשת הזאת שיש לנו, לאפשר לכל הגופים את המידע הרלוונטי. עמדנו כאן בקשר ישר עם כל המשפחה, ועם כל הקהילה היהודית, ועשינו כאן באמת מבצע מדהים, ואני חושב שמגיע כל הכבוד גם למשפחה על השיתוף הפעולה, לכל אורך הדרך ניסינו לגרום להם לשתף איתנו פעולה והם עשו את זה, וכשפגשתי אותו היה אפשר לראות כמה כן. הוא נרגש וכמה הוא שמח, ואני שמח שזה נגמר כמו שזה נגמר. אורייט, נסתפק בדברים האלה, כל הכבוד שעזרתם, ושימו על עצמכם חברים, מי שנוסע לברזיל, לא כל מה שנוצא זהב כמו שאומרים, לא פשוט. תודה רבותיי, להתראות.